היי, שלום לכולם, אני אורן מננוקר, והיום אנחנו הולכים לדבר על הסט מברשות החדש, דיטיילינג של קארפרו. אז למעשה הסט הזה מגיע במארז מאוד מאוד יפה. בתוך המארז יש שני סוגים של מברשות, אחת לפנים הרכב, אחת לחוץ הרכב. תכף נראה מה כל ייעוד של כל מברשת. אז המברשת הראשונה זה המברשת לחוץ הרכב, היא קצת יותר קשיחה, אם אתם רואים, היא ארוכה יותר, ידית אחיזה מגומי, מתאימה מאוד לניקוי של הסמלים, לניקוי של הגריל, למעשה אפילו לבלוק של מנוע, אני השתמשתי איתה. אז אני כבר רץ עם המברשת הזאת למעלה מחודשיים, ובאמת רמת השחיקה שלה מאוד נמוכה, מאוד איכותית. מברשת שנייה, מברשת לפנים הרכב, רכה יותר, סיבים רכים יותר, גם כן ידית קצרה יותר, אבל ידית אחיזה מגומי, מאוד נוחה לאחיזה. אז אלו סט המברשות החדשות של קארפרו דיטיילינג לרכב. תוכלו למצוא את הלינק למוצר מתחת של הסרטון, וכמובן לעשות סאבסקרייב לערוץ, לעשות לייק, וככה להיות מעודכנים בסרטונים חדשים. להתראות, אני הייתי אורן מננוקר.